הבורא והקורבן הברכה השלטית של הפצת המעיינות. זכו שפור ברכה, שמחה ונחת, וכן ירצו ונאמר אמן. השיעור היומי, דקות אחדות של אור גדול לכל היום. הווי זהיר במצווה קלה כבחמורה. אומר רבא הקדוש האהוב, הנערץ בקדושו רבי יורם מיכאל, ברבי חנניה, זכותו יגדלנו. והנה שכר מצווה, מצווה. שכר של המצווה אינו דבר נפרד ונוסף על המצווה, שהנשמה מקבלת כגמול עבור המצווה, כמו למשל כסף שאדם מקבל עבור עבודה שהוא ביצע. אם דבר היה כך, לא היינו יכולים לדעת מהשכר את מהות העבודה. לשכר המצווה הוא ההערה שהמצווה מתגלה הנשמה בגן עדן. כפי שאמר בעל התניא בפירוש, שמשכרה של מצווה נדע מהותה ומדרגתה של המצווה, שלפי אופן השכר בהתגלות שיש מהמצווה לנשמה בגן עדן, אפשר לדעת את מהות ומדרגת המצווה. חז"ל הקדושים אומרים שהסיבה לכך שהקדוש ברוך הוא לא כתב מפורש בתורה את השכר של כל המצווה ומצווה, כדי שאנשים לא יבררו לעצמם רק את המצוות ששכרן מרובה, את המצוות ששכרן מועט יניחו ואולי לא יקיימו. אתה צריך לאהוב את כל המצוות, להזדרז לקיים כל מצווה שמזדמנת לו, למה כי ייתכן שהשכר של אותה מצווה מועצים אף של מראית עין, נראית מאוד פשוטה וקלה, כפי שאמרו חז"ל, והווה זה המצווה קלה כי בחמור השני אתה יודע שכר של מצוות. אבל גם שאפשר שכל משהו בא לעולם בכלל בגלל זה, בשביל להשלים את הבחינה של המצווה הזאת שחסרה לו. וכבר הביא רבנו ארי בהקדמה של המצוות, עם מערכו שמה, שאדם שלא השלים, לא יוכל אדם להיכנס לחכו למעלה, עד שלא ישלים כולו בבחינות הנרנכים, כל בחינות רייג מצוות. אז כל מה שאפשר להשלים בזה, זה נקודה מהותית בשליחות של האדם. הרבי כותב היום במשפט מוביל, כמו לפעמים, יהודי בא לעולם הזה 70-80 שנה, כדי לעשות טובה קטנה ליהודי אחר בגשמיות, כובע חומר ברוחניות. יכול להיות שאתה חייב לו מגיגו קודם משהו, וזה שווה ערך לשאלה נגיד של מה שעה. עכשיו, באת מגיגו, אז עכשיו כדי שעד חמש שעה, תגיד עכשיו השעה 7:29. יכול להיות שכבר שלמת התיקון שלך, ודווקא שמגיע עד אליך, ותימד בזה? איך אפשר? תאמינים? לכן עשו, אחרי זה הסיבה שהמקובלים והצדיקים, חסידים האמיתיים, אף פעם הם לא מזזיל משום דבר שקורה סביבם. לא ביום, לא בלילה, לא בהכיס, לא בחלום. הם ערנים לכל מה שקורה סביבם. בגלל זה. לכן דרשו חז"ל במחילתא, פרשת בו, מה שנאמר שמרתם את המצות, אל תקריא את המצות על המצוות, אם תבוא מצווה לידך, אל תחמיצנה, לעשות אותם מיד. דוגמה לשכר העצום שהקדוש ברוך הוא נותן אפילו למעשה טוב קטן ביותר. אז כמו שמסופר בספר שופטים, שכאשר בני שבט אפרים עלו לכבוש את העיר לוז, קודם לכן הם שלחו מרגלים לתור את העיר ולתות על קנקנה. המרגלים הגיעו סמוך לעיר, אך לא מצאו את הכניסה אליה. כל העיר הייתה סגורה ומסגרת בחומה, הכניסה הייתה מאוד נסתרת. הם תראו מקומות שאוהב שאחד שיוצא מהעיר, והם ביקשו להראות להם את מבוא העיר. ופתאום תמורה לכך, כאשר הם יכבשו את העיר והרגו כל השפעה לפי חרב, בו בני משפחתו הם לא יפגעו לרעה. לפי דעה אחת בחז"ל, בסוטה מ"ו, האיש הצביע להם במקום הפתח. עשה ככה, לפי דעה אחרת בחז"ל, האיש רק עיקם את פיו לכיוון הפתח, לכן מרגלים קיימו את הבטחתם, כאשר בני שבטם כבשו את העיר, והרגו כל השפעה שלחו לחופשי את אותו איש ובני משפחתו. מה היה שכר של איש זה? המעשה הקטן שעשה. הוא ובני משפחתו הלכו לארץ החיתים, בונו שם עיר חדשה וקראו את שמה לוז, כשם עיר רם הקודמת, ונתן הקדוש ברוך הוא לעיר שלהם סגולה מיוחדת, שאף אחד מי שמתגורם בעיר הזאת לא היה נפטר. פשוט לא היה רשות מלאך הרע ותיכנס לתוכה. מי שכבר ברור זאת הזדקן מאוד, המעש בחייו, רוצה להיפטר מן העולם, היה יצא מחוץ לעיר, ומיד בטרמפ הראשון המלאך בא ומרים אותו. דוגמה נוספת לכך, הסטורי מעשה כל כך קטן, ושכר כל כך גדול, אז אין לנו אפילו עומדן, עומד הדעת, אפילו פרופורציה, להבין כסיכות, מה זה שכר של מצוות. חכה לי רגע. דוגמה נוספת, נבוכדנצר, מלך בבל, היה מלך הרשע והעריץ, בכל זאת הקדוש ברוך הוא סייע בידו להמית מלכותו שנים רבות, גם הצליח להחריב את בית המקדש, מדוע זכה לכך, כזה כוח, כזה הרבה שנים של מלכות, מלך הכל העולם, מלך בכיפה, אחד מהמלכים שמלכו בכיפה, נבוכדנצר. ובסנהדרין צדיק ו' אומרים, שלפני שמלך נבוכדנצר בבבל, מלך שמלך
המלך בלדן, ביום מימים שמע המלך בלדן שחזקי המלך יהודה חלה, מחלה קשה, והתרפא ממנה בדרך נס, והוא החליט לשלוח לו מכתב ברכה לרגל החלמתו. וראש המכתב הוא כתב, שלום על המלך חזקיהו, שלום לירושלים, שלום לאל הגדול. וחוד נצר היה משמש באותה תקופה, סופר הראשי של המלך בלדן, שבאותו רגע הוא אולי נוכח במקום. אנשים אחרים כתבו את המכתב, שהוא חזר, שאלה איך ניסחו את פתיחת המכתב? סיפור שקדימו שלום של חזקיהו, שלומו של אל הגדול, דבר אחר לא עד מאוד. מה? להקדים, ייתכן שאת שמו של אל הגדול יכתבו רק בסוף, להקדים משהו לשמו של אל הגדול. שום כך מיהר לערוץ השליח שבידו המכתב, שונות הנוסח הזה. לכתוב קודם כל, שלום לאל הגדול, שלום לחזקיהו, ושלום לירושלים. הוא רץ ארבע פסיעות ועצר את השליח. כשכשכר על אותם ארבע פסיעות, שיהיה בן הקדוש ברוך הוא, שכרו שסייע בידו להמית מלכותו, הצליח להחריב את המגרש, ששילם לרשע הזה, מספר פסיעות שעשה לכבודו, המספר פסיעות שעשה לכבודו, אז שילם לו גם שלוש דורות של מלכות, הוא ובנו ונכדו, וזה יותר חזק. אז רגע רגע, מה הוא עשה? שלוש פסיעות לכבוד השם? שיהיה בו שלוש דורות של מלכות. זה יהודי שמניח תפילין ומתפלל, ועוזב את העבודה באמצע ולך להתפעם מנחה מילה במילה, ועושה כבוד לתורה וכבוד לשבת, ותומך בתמידי הרחמים, מישהו יוכל לשער גודל המעלה שלו. יהודי שותף לזיכוי הרבים, יהודי שולקח עליו להפיץ ולהדפיס מסילות אל הנפש. אתם יודעים גם מה זה, איזה זכות זאתי? 100,000, 200,000, 300,000 יהודים בשבוע לומדים תורה, עוד מיליון איש בחודש לומדים תורה על ידיך. הם מרותקים לתורה כל השבת, הם מחוברים לדבר, מתחזקים ממנו. יש בזה כסיכות, מה קרה לכם? אי אפשר לתאר את זה אפילו. הגאון הגדול ראש ישיבה, מופלא, רב חיים שמואל לויץ, אומר, כשאדם זורע גרעין קטן באדמה, בשך הזמן גרעין הזה נהפך לעץ גדול, שכולו מלא פירות. כך ממש גם המעשים הטובים, שאדם עושה בעולם הזה. ייתכן שהם קטנים מאוד, אך שפם לגדול פי כמה וכמה, למעלה בעולם הבא. והשכר שהשם ייתן לאדם עליהם, בעולם ויעצום. זה שנאמר, זורי מדהימה ברעילי הכסרות. בעולם הזה לפעמים קשה לאדם לקיים את הרצון של השם, כל מיני סיבות. הוא עושה זאת מתוך דימה ומאמץ גדול, אבל עליו לזכור שכנגד המעט שהוא זורק רעיית בעולם הזה בדימה, עתי לקצור ברעילה גדולה פי כמה וכמה לאנשיו. לכן, בכל פעם שמזדמנת לך המצווה, נזדרה לחטוף אותה, תתרחק מהבטלה ותרבה בעשייה. אורגנוז, א', צריך לאהוב לקיים כל המצוות ולא לברור לנו איזה מצווה, איזה מצוות כדאי לעשות ואילו מצוות לא חייב. זה הסיבה מודע שם נדבך לא כתב מהן שכר של מצוות, כדי שכולם יושבות בעיניו. ולכן כל מצווה הבא לידך אין להחמיס אותה, אלא קיים אותה בשמחה. ב', לעולם אין לדעת מה השכר שמקבלים כל מעשה קטן, והכל מצווה קטנה, לפעמים כשהוא עושים מעשה קטן. הוא נראה חסר משמעות, הרבה באמת השכר שנהיה בשם המעשה באופן שלא ניתן לשייר כלל. וגם בנוסף אמרנו שאפשר שלפעמים אדם בא כל הגלגול בכלל שהוא חי בעולם הזה, ובשביל לקיים איזו מצווה מסוימת. לכן אסור לזלזל בשום דבר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אם לא חדוני לעולם, אמן ואמן.